אני רוצה להטביע וגם לשרוף אותך לתלות על עץ גבוה ואם תרצי להתעלב עם ארבע מסמרים ואחד בלב אפשר גם להרוג עם כדור ברכה אני יודע שלזה את מחכה רוצה לתת לך את הטוב ביותר ואם לא תרצי תקבלי לראש מסמר למסע אני מדריך טיולים ואין לי פרנסה רק אני ואת שמיים וים אני אמצא לך מקום קבורה מושלם וליזה לא אכפת תתבכה לשב שנתיים שלוש עליי חושב חברים יבואו